Fastrigosse, der Schneiderjung, dreht sich unter die Fenster. Gedenkst du, Esther, du hast mir gesagt, als ich bin bei dir der Schönste. Boris Harrison, כמו הרבה מאוד יוצרים יהודים שהגיעו מהעירה הקטנה או מעיר כלשהי באירופה, בפולין, ברוסיה, במקרה הזה מקייב. בן של רב, כמו אחרים שהיו בנים של חזנים וכו', הגיעו לארצות הברית ובעצם הם אלה שהקימו את התשתית של כל מה שאנחנו מכירים היום בתור תעשיית הבידור האמריקאית, המחזמר ברודווי. זה היה בוריס הריסון. בוריס הריסון הוא אחד מעמודי התווך של התעשייה הזו, כי מעצב, הוא זה שעבד גם בתיאטרון היידיש עם אנשים כמו מוריס שוורץ, הוא עבד בתיאטרון האמריקאי עם המחזה היהודי קליפורד אודץ בקבוצת התיאטרון, הוא עבד בפיתוח המחזמרים, ואפשר להגיד שהקים את התשתית של המחזמר עם קורט וייל ואלן ג'י לרנר, והוא זה שבעצם עיצב את התפאורה, רבותיי, תפתעו אולי, לא ידעתם, The Fiddler on the Roof, וכל המחזמרים הגדולים האחרים שנוצרו בברודווי אחר כך, אם זה קברט, אם זה זור ביווני, הלו דולי, מוסיקת לילה זהירה, סונטיים, רוג'רס והמסטיין, הוא עבד עם כל האנשים האלה, עם ארתור מילר, ציד המכשפות, מראה מעל הגשר, הפקה המקורית של אנה פרנק, ב-1955, וכך הוא עבד עד סוף שנות ה-70. הוא היה בין היתר מיודד עם שגל, קיבל את ההשראה ממנו, אני מניח, לשים את הכנר על הגג ולקרוא לזה בכלל פידלר און דה רוף. בעצם עד סוף שנות ה-70, תחילת שנות ה-90, הוא לא הפסיק ליצור. הוא אחד היוצרים שקיבל לא פחות משישה פרסי טוני והיה מועמד לעוד שישה פרסים. היה חוגה דעות, הוא מבקר אומנות, עסקן ציבורי וגרפיקאי, הוא צייר שהמציא טכניקות חדשות של ציור. תפאורן ובמאי, פסל שעיצב בית כנסת, ובכל התפקידים האלה הוא השיג הישגים כבירים. בכל הפעולות שלו הוא שמר קשר למורשתו שלו, לשורשיו, לתרבות היהודית. כבר לפני מלחמת העולם הראשונה הוא יצר קשר עם קבוצת סופרי יידיש מודרניסטים שהיו בקייב, שביניהם היו דוד הופשטיין, דוד ברגלסון, מודרניסטר, הגאונים של הספרות היהודית, של ספרות יידיש מודרנית. לא מיר ביידה אנט לויפן קיין וין ולא מיר אחו בהשטלן אוס דם אול גטרוגן אסיצן קלייד ונשניר לרויטה קרלן הוסטו זיך פרויטל ונגזוק נוינר der Vetter wird, doch sein in Kass ist meile, meile Vetter. במדינת ישראל, המדינה היהודית היחידה בעולם, כדי לנהל תיאטרון ביידיש, צריך אור של פיל, לכן זה יידיש פיל. ב-1919 ארנסון עם ריבק פרסמו מאמר מאוד חשוב ביידיש, דרכיה של אומנות הציור היהודית. מניפסט של אבנגרד יהודי אמנותי, שבעצם המאמר הזה זה מסמך היסטורי חשוב ביותר, הוא מרגש מאוד, שעד היום נשתמר בו ריח של התקופה וכל חי של של התרבות היהודית החדשה המודרנית. הוא המשיך לכתוב מאמרים וספרים, ובברלין
הוא פרסם עוד שני ספרים ברוסית, הגרפיקה היהודית המודרנית, וגם מרק שגל, שביססו לו שמו של מומחה באומנות היהודית, הבינלאומית המודרנית, וגם בעל כישרון של כתיבה ביקורתית. Каждый миг жизни – Йом-Кипур, день суда. Каждый еврей-первосвященник. Каждое слово, произнесенное в святости – имя Господне. Поэтому падение еврейской души влечет за собой разрушение мира. Еврейские души. Сквозь тяжелые муки, страдания, через различные перевоплощения тянутся они, как дитя к сосам матери, к престолу Всевышнего. Когда они подходят совсем близко, случается иногда, что темная сила одерживает верх, и они падают. И чем выше было их воспарение, тем глубже их падение. И когда такая душа падает в пропасть, плачут все миры, все 10 сферот. Дети, сегодня мы сократим наши проводы царицы субботы. Flitz, Fegeler, Flitz, Getreie, auf der Malke ist er's da. Und singt sie so lang, Getreie, wie sie wird werden war. Erzählt, dass sie hat mir begegen, Vogeln inmitten weg. A Reftel bräut in der Torbe, du siehst mein ganzen Vermeck. Flitz, Fegeler, Flitz, Getreie, auf der Malke ist es da. Und singt sie so lang, Getreie, wie sie wird werden war. Und fragt sie, der zählt ihr Getreie, was hab zu euch gesorgt? Zu euch und zu alle Winden, als wenn ich wollt vermog. Zum Reftel bräut in der Torbe. עד לשנות נעורינו היינו שתינו דומות זו לזו, כשתי דמעות מאותה העין. כלו לנו סרטים בעצמות, להדס אל אדום ולי כחול שלא נוחלף זו בזו. אבל נשמותינו היו שונות. הדסל נולדה כנרית. בגיל שש כמוה כמוצרט הופיע בפילרמונית העירונית, ומישהו אז אמר שהדסל שמה על כתפה ממחתה לבנה, משום שכינורה בוחר. המורה שלה למוזיקה התבטא פעם, שבהדסל שתים כינורונים אדומים. ובדמי שלי שתה המוזיקה של המהפכה. במחנה המוות נהפכו המיתרים, גם הם סורגים. מחנה המוות. זיגפריד הוך היה מפקד המחנה. כשם שנולד אלברט איינשטיין, גאוות האנושות, כך נולד גם זיגפריד הוך, חלאת האנושות. Zum Reftel bräut in der Torbe und zu der Nodel in Latz die scheine Esther am Malke erich die Welt wie die Kat. Flitz, Fegeler, Flitz, Getreie, auf der Malke ist er's da. Und singt sie so lang, Getreie, wie sie wird werden war. Nur wie hat gesagt von Fosse, mein alter Meister amol, ein Mensch, wo's bängt, ist starker von Eisen und von Stahl. Gerecht ist sage der Meinzel, sie sperl sein jedes Wort. Die Bänkschaft hat mich vertrieben und treibt mich von Ohr zu Ohr. Flitz, Fegeler, Flitz, Getreie, auf der Malke ist er's da. Und singt er so lang,
getraie wie sie wird werden war. Und Omer seht ihr getraie, die Malke losfallen atrel. Hab sie treräuf die Fliegel und bringt sich zu mir ein. Flieht, Fegele, flieht, getreie, auf der Malke Esters Dach und singt sie so lang, getreie, bis sie wird werden, war.